אדם כי יהיה בעור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה בעור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. שנו ריבותינו על 11 דברים הנגעים באים על האדם, על עבודה זרה ועל חילול השם ועל גילוי עריות ועל הגנבות ועל לשון הרע ועל החושב מחשבות של שקר. עבודה זרה מביאה נגעים, חילול השם מביא נגעים, זה מחלות סרטן. ועל גילוי עריות ועל גנבות ועל לשון הרע ועל החושב מחשבות של שקר. אתם שומעים באיזה קטגוריה זה נמצא, חושב מחשבות של שקר? עם עבודה זרה ועם חילול השם וגילוי עריות. הנה כמה גדול וקשה הוא המשפט בעניין של שקר, שלאו דווקא אם הוא עושה מעשה שקר, אלא גם החושב מחשבות של שקר, שהוא כבר נמנע עם בעלי העבירות החמורות ונידון יחד עם העוברים על עבירות גלויות. ואל משה אמר, עלה אל אדוני. מלמד שהיה משה ואהרון הולכים תחילה, בנדב ואביהו מהלכים אחריהם ואומרים, מתי שני זקנים הללו מתים? באנו נוהגים שררה על הציבור. רבי יהודן בשם רבי איבו אמר, בפיהם אמרו זה לזה. רבי פנחס אמר, בליבם הרהרו, זה לא היה בפה, הם לא אמרו, הרהרו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תתהלל ביום מחר. הרבה שיחים מתו ונעשו עורותיהן שטיחין על גבי אמוהותיהן. שיח שהוא מת, פושטים את עורו ומשתמשים בו על העוקף על גבי האמא שלו. זאת אומרת, הם יקדימו למות לפני ההורים. הרבה שיחים מתו כשהם שיחים קטנים ונעשו עורותיהן שטיחין על גבי אמותיהן. זאת אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם תיפטרו לפניהם. נדב ואביהו. כוחו של הרהור גדול ככוחה של יצירה. אלא שזוהי מין יצירה שהיא אינה מוחשית, אלא היא עומדת תלויה באוויר, מתפזרת בכל רוחות העולם, נדבקת ללבבות ולנפשות, ויש לה קול גם בלי אומר ודברים. ההרהורים הם שפה בלי דיבור, והם מתקשרים באופן בלתי מודע עם הרהורים של אדם אחר
גם בלי להידבר ביניהם. הרהור של אדם אחד היוצא ממוחו מליבו חודר אל ליבו של אדם אחר, ושני ההרהורים נפגשים ביניהם ונעשים כאחד. ואם הרהור של אדם אחד איננו טהור ואיננו אמיתי, ואם הרהור של אדם אחד איננו טהור ואיננו אמיתי, הרי שהרהור זה מחפש בלב חברו חלק הרהור בדומה לזה, שגם הוא איננו טהור ולא אמיתי, ונעשים שניהם כחטיבה אחת. מה למדנו? למדנו שהרהורים זה יצירה ממש. והיצירה הזאת היא ממש כמו דיבור, רק בלי אומר ובלי דברים. והרהור היוצא ממוחו וליבו של אדם אחד נכנס לליבו של אדם אחר, ואם ההרהור נתקל באותו סוג של הרהור של השני, מתאחדים יחדיו ושניהם פועלים פעולה יוצאת מן ההרהורים. והדברים ידועים למי שמבין למה אני מכוון, מבלי להגיד, כיוון שהרהורים, כמו שאמרנו, מתאחדים, ואז ממילא יודעים מה הרהרו. זה דוגמה עכשיו איך ההרהור עובד. זהו שהיה בן אדם ואביהו, שהרהורים התחברו יחד והיו בכיוון אחד. הם השתוו בהרהורם, אף על פי שלא נדברו יחד. כתוב במדרש, חכמים זכרונם ברכה אמרו, אחד מן הטעמים שמתו נדב ואביהו, היה על שלא נטלו עצה זה מזה. ואם כן, איך ניתן לומר שהם השתוו במחשבותיהם? הם לא נטלו עצה זה מזה, לא אמר בוא נלך נקריב וזה, אף אחד לא דיבר עם אף אחד. אז איך הם השתוו במחשבותיהם? אלא שזהו כוח ההרהור שהוא גדול, אפילו שהוא נעלם ונסתר, מכל מקום נמשך השורש של מחשבה שווה. נמשך השורש של מחשבה שווה. וחלק אחד מחפש, הוא מוצא את החלק השני הדומה לו. ולכן אפילו שלא ידעו זה מזה, ולא נטלו עצה אחד מן השני, כיוון שכל אחד היה מהרהר וחושב באותו כיוון, התאחדו ביניהם במחשבתם, אפילו בלי ידיעתם זה מזה. לדבר לא דיברו, והמחשבות יכולות להתאחד. ופעלו אותה פעולה ומתו שניהם. וראה מה שכתב אור החיים הקדוש, יא בבא, יא בבא, יא בבא, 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 יא בבא. בפרשת תזריע, אומר אור החיים הקדוש, אישה כי תזריע, צא ולמד מבניו של הצדיק המופלא חזקיה המלך עליו השלום, אשר נשא את בת הנביא ישעיה. אומר ככה, ולצד שחשבה האישה בעבדה מרודח בלעדן, שבאו אל המלך חזקיה לראות את כלי המקדש שראה להם חזקיה, ולצד שחשבה האישה בעבדי מרודח בלעדן שבאו אל המלך חזקיה לראות כלי המקדש שראה להם חזקיה, המשיכה רעה
לשני בניה. ונוכל לתאר לעצמנו שכל הרהור שלה היה קצר ביותר ולא נמשך אל הקרף עין. הרהור שעבר בחלב בלי כל הכנה ובלי כל ידיעה, דק מן הדק. מכל מקום עשה רושם נורא שנולדו ממנה בנים רעים ומהם מנשה. שחטה והחטיא את כל ישראל. אז זאת אומרת, רואים שאפילו מחשבה כרף עין, שהמחשבה יכולה להיות רעה, יכולה להטיל מום בבנים. והקריבו לפני אדוני וכיפר עליה וטהרה ממקור דמיה. פרש הספורנו, וכיפר עליה, כי כל ימי זוב טומאתה תהיינה כל מחשבותיה פונות אל עסקי כלי הזרע ופעולתם, והיא לא תהיה ראויה למקדש וקודשיו עד שתביא כפרתה ותפנה אל הקודש, עד שהיא תתאר במחשבותיה מלתבונן בכלי הזרע תוך כדי זוב טומאתה. רק אז היא תהיה ראויה להקריב כפרה. אפילו שכל ההרהורים הללו כשרים, שהם מופנים רק לבעלה ומותרים לה, והלא גם עשו ותקנו שיהיו רוכלים מחזרים בעיירות להביא כל מיני בשמים וקישוטים שתתקשט ותתייפה לפני בעלה. מכל מקום, לפי פירוש הספורנו, צריכה היא גם כפרה על הרהורים אלו שאינם באים בזמנם, אלא בימי הטומאה שאינם בזמנם. למה? כי היא לא ראויה לביאה. והיא בשעה כזאת של טומאה, אז מה העניין להתבונן בו על לא הדברים? אז היא צריכה כפרה על הרהורים אלה שאינם באים בזמנם, אלא בימי הטומאה שאינם בזמנם. והרהורים אלה פסולים, אפילו שהם מותרים, וטעונים כפרה. רואים מה הכוח של מחשבה, של אדם, כמה יכול לפעול וכמה יכול לפגום, וכמה יכול גם לעלות ולהתעלות. כתוב שומר מצווה, לא ידע דבר רע. אם אדם שומר בליבו, לעשות מצווה, הוא עוד לא עושה. שומר בליבו לעשות מצווה, לא ידע דברם. אדם בא מחיפה במיוחד, בשביל לעזור להקמת בית הכנסת, שומר מצווה, כבר היא שמורה אצלו המצווה בראש, לא ידע דבר רע. זאת אומרת, כל בן אדם צריך לדעת, כוח המחשבה הוא עצום, והוא פועל פעולות. וקוראים לזה המשכה. שאדם יכול למשוך על ידי ההרהור שלו והמחשבה שלו, גם כן הרהורים בסוף העולם כולו. ויכול לפעול עם ההרהור שלו על אנשים להשפיע עליהם. כמובן לטובה, זה הרצוי ואוי ואבוי לרעה. אז כתוב לנו בהתחלה, שנו ריבותינו. על 11 דברים הנגעים באים על האדם, על עבודה זרה, ועל חילול השם, ועל גילוי עריות, ועל הגניבות, ועל לשון הרע, ועל החושב מחשבות של שקר. אתם שומעים? בן אדם לא אמר שקר, לא פעל שקר, רק חשב מחשבות שקר. אני אעשה ככה וככה וככה, ואני אעשה ככה וככה וככה. אתה יודע מה, אם יהיה ככה, אני אעשה ככה, ככה, ככה. הוא רק חושב. כבר ראוי למחלה נורא. נגעים בהם עליו. זאת אומרת, כוח המחשבה הוא גדול מאוד. לכן הרהורי עבירה, קשים מעבירה, הם מגיעים גבוה מאוד בשמיים. אז צריך להיזהר. עכשיו, מה יותר קל מאשר לחשוב?
מה יותר קל לאשר לחשוב? לא מאמץ, אין שום מאמץ. אז מה הבעיה לחשוב על דברים טובים כל הזמן? תחשוב טוב, יהיה טוב, אומרים. תחשוב טוב, יהיה טוב. זאת אומרת, בן אדם, אם יחשוב כל הזמן השבות של תורה ויראה וכו', אז לא תמיד יוצא לו, כי הוא מסתובב במקומות לא טובים וזה. אבל אם הוא יגיד מזמור תהילים בדרך, אז כבר הוא מכניס לעצמו, אתה מבין, מחשבה טובה. אשא עיני להרים, רואה איזה מצב שהוא יכול להיכשל, אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי, ידבר, יחשוב. כבר הוא מפנה את המחשבה לכיוון טוב, משם הוא שואב את העצומות של קדושה. אז זאת אומרת, לא לזלזל בזה שמחשבה זה כלום, לא עשיתי כלום. לכן, אם הרהור מחשבה באים עליו נגעים, מחשבה של שקר, שקר ממש, מה העונש? לכן אנחנו מוזרים להתרחק מאנשי שקר. לכן אנחנו מוזהרים להתרחק מאנשי שקר. יש חתם סופר מבהיל בתשובה נונטט שלו, בשוט חתם סופר, תשובה נונטט. שם כותב לו מישהו שפעלו נגדו ועשו נגדו וכו' וכו' וכו'. והוא משיב לו תשובה שם, ובין הדברים הוא אומר לו שיש פעמים שאדם צריך גם להתנהג כמו שאמר דוד המלך עליו השלום. מה אמר דוד המלך עליו השלום? אמר, אם נבר תתברר ואם עיקש תתפל. זאת אומרת, צריך להתנהג עם אדם בהתאם למה שהוא מתנהג איתך. זאת אומרת, אם הבן אדם הוא בסדר, בר לבב, אז תתנהג איתו כמו שהוא, ואם הוא עיקש, תתפל איתו גם כן. והוא אומר את הלשון הזה. תשמעו מה הוא אומר. ובכל זאת אמרו חכמים זכרונם לברכה, אם נבר תתברר ואם עיקש תתפתל. וידעת את אשר מורגלה בפומי תמיד. אני רגיל תמיד לומר בפי את הדברים הבאים. אין יעקב שלא יפגענו לבן. אין יעקב, אין. לא שם יעקב, בחינה של יעקב. אין יעקב שלא יפגענו לבן. זה חוק בטבע. ומעטה לבן שיפגעו בהם יעקב. מה פירוש? צדיקים שהם בחינת יעקב, תמיד אם מצאו לבן, לבנבנים כאלה, שהם ילחמו בהם, ישקרו אותם, יונו אותם, ידברו עליהם בכל, כמו שהיה לבן כלפי יעקב. אין יעקב, הוא אומר, אין דבר כזה. אם לא, הוא לא יעקב. אין יעקב שלא יפגענו לבן. ומעטה לבן שיפגע בהם יעקב. אבל יש רק מעטים, מעטים מהלבנים האלה, כן, מהרשעים האלה, שימצא יעקב שילחם בהם, ייתן להם בראש כמו שמגיע להם. אין הרבה כאלה לבנים שטיפלו בהם יעקב. אז הוא מסביר את הדברים. שמור זה, כי הוא אמת, ובחון הדברים ותראים אמיתיים. הוא אומר, ורצוני, כי ברית קרותה, כל תלמיד חכם וצדיק המכונה יעקב, יש לו מצרים נגדו שמכונים לבן. אמנם מעטים הם הרשעים האלו, אשר ימצאו נגדם מישהו אחיהם ברמאות, כי יעקב נגד לבן. הרי יעקב אמר,
אם הוא רוצה לבוא עליי בשקרים ורמאויות, אני אבוה ברמאות, אני אחיו ברמאות. אתה חושב שאני לא יודע? אני יודע, אני לא משתמש בזה, אבל בשביל אנשים כמוך אני יודע להשתמש בזה. זאת אומרת, לא הרבה לבן זוכים שיתפל בהם יעקב. ויש הרבה מאוד לבן. יש צברון לבן. יש מאכל לבן, שם יפה ללכלוך לבן, שחור. חולה. שקל לבן. כן. והווה יודע, הוא אומר לו, כי הרבה פעמים, שימו לב, הפכתי בהם ומהם ומהמונם, ואמרתי לשמר מהם, ולעשות יעקב למישור, ואמרתי לברוח מן הקטנה שבתרמיתם, ונכשלתי בגדול ממנו. הלבן האלה הם עובדים, חביבי, כמה שתשמר, בסוף הלבן הזה מצליח להביא אותה. למה? כי הלבן אין לו מעצור, אין לו מחסום, אין איזה דבר, דבר תורה שיעצור אותו, אין לו כלום. הוא יכול לעשות הכל, יכול לעשות הכל. אז הוא אומר, ואמרתי לברוח מן הקטנה שבתרמיתם, ונכשלתי בגדול ממנו. ותשמעו מה הוא אומר. במי נכשלתי? באיזה אנשים? ולא זו בלבד. עמי הארץ והמון העם. לא, לא רק עמי הארץ והמון העם. אלא לומדי תורה ואפילו רבנים. וזה אומר החתם סופר. אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, תשמע עצה. כל שאין דובר אמת בלבבו, ולא היושר והצדק מרכבו, הרחק דרכך ממנו, הסר רגלך מנתיבו. שיהיה הרב הכי גדול. כל שאין דובר אמת איפה? בלבבו, לא בפיו, והוא משקר. והנה ראינו שהמחשבות מתחברות והאדם מרגיש. כל שאין דובר אמת בלבבו. ולא היושר והצדק מרכבו. זאת אומרת, לא מנחה אותו צדק ויושר, אלא אינטרסים. הרחק דרכך ממנו. הסר רגלך מנתיבו. בעניין הזה אשר אתה בו, מה שאתה קורא לך, קבלו באהבה, ועל כל גל וגל תנענע ראשך, וסוף הכבוד לבוא, כי יושיע השם עם קרובו. מי שקרוב לשם, הקדוש ברוך הוא יושיע אותו, ולא צריך להתפעל מהלבנים האלה. מכאן רואים מה זה מחשבות שקר, מה זה אינו דובר בלבבו, וכמה צריך להתרחק ממנו אפילו שיהיה גאון הגאונים. זה דברי החתם סופר. רבי חנניה בר גשי אומר, סוהר גודש בחוץ וכל סוהר.